עכשיו לשיחה עם העיתונאי העזתי סמי עובייד, שנמצא בצפון הרצועה. שלום לך סמי. שלום, צהריים טובים. קודם כל, ספר לנו קצת מה המצב אחרי שנכנס אוכל ביומיים האחרונים. זה משהו השתנה? תשמע, אחרי 148 יום של מצור, אחרי יומיים של הכנסת סיוע, זה לא שנה את המצב. يعني עזה צריכה חודש שלם להכניס כל יום 700 מסעיות. מה מכניסים? 100 מסעיות, 150 מסעיות, וזה מעט. כאילו בוא אני אגיד לך, אין סוכר, אין גז בישול, אין פירות, אין בשר, אין עוף, אין שום דבר, אין אוכל. אני לא אכלתי עוף כמעט 148 יום. אז אני שואל, למה ממשלת ישראל מונעת סיגריות ועוף ובשר וסוכר? סוכר אין בבית. אני רציתי לשתות תה היום, אמרו לי אין סוכר, וכאילו סוכר $200, וזאת בעיה גדולה. עכשיו חמאס חלשה מאוד, ויש הזדמנות שמישהו ישלוט בעזה. בממשלת ישראל לא רוצה מישהו שישלוט בעזה. יש פאודה גדולה, ומנסים לקחת מעט מהסיוע, אבל הם לא יכולים בגלל הרעבים. כל תושבי עזה רעבים, לא עובדים, מובטלים, אין להם אוכל, אין להם מים שתייה, אין חשמל. השאלה עד מתי תישאר את הפאודה? מה אתם רוצים? מה סמוטריץ' רוצה? הוא אמר לך, אני לא רוצה להכניס אוכל לתושבים, להרעיב אותם, וכל העולם רעד, והתחילו עכשיו להכניס ולהצניח דרך מסוקים ומטוסים. אנחנו רוצים... סמי, האוכל הזה, מה שכן נכנס, הוא בכלל מגיע אל האזרחים באופן ממשי, או שהחמאס גונב אותו? לא, חמאס לא יכולה לגנוב אותו. למה? האזרחים רעבים ולא יתנו לחמאס. כי נגיד שהם יעלו 3 אנשים, 4 על מסעיות, למה יקחו, כמה יקחו? לא. כל אחד, כל תושב לוקח שק קמח, לוקח קרטון, קפוצה, וזהו, לתושבים אין להם בבית אוכל, אין בבתים אוכל, אין בשר, אין גז בישול, אין שום דבר. מה ממשלת ישראל מכניסה? צוחקת עלינו? מה עושה ממנה משחק? אנחנו רוצים אוכל מלא, רוצים בירות, אני רוצה מנגו וטבחים ואגסים ותאנים וענבים. למה מנעים את זה? בגלל מה? הלוואי שממשלת ישראל תשמע מה אני מדבר, אני חי בעזה, תכניס סחורה לסוחרים, ואבו מאזן יבוא לשלוט בעזה, או ממשלת ישראל תכבוש את עזה ותנהל ותעשה מנהל אזרחי. ואין סיפור אחר. אז מה, מי נהל? מי נהל את התושבים? 2.5 מיליון בן אדם, הכל ערוץ בעזה. אין בית, אין בית חולים, אין תחנת משטרה, אין שום דבר, אין שום דבר. וצריך לבנות את זה ולשקם את זה, וזה ייקח זמן. אתם רוצים שאנחנו נהגר? אז תפתחו את המעברים. תפתחו את זה תעופה רמון, ואנחנו נעלה על המטוסים ונעזוב. סמי, אני רוצה להודות לך. תודה רבה לסמי עובייד בעזה. תודה. תודה רבה לכם.